הטיפ של נירית לקנייה מראש בצורה נוחה, חווייתית ונעימה. כשאת לוקחת יצירות או חומרים שונים, מומלץ מראש להצטייד באחד-שתיים מיותרים, גם כדי שתהיי רגועה, גם במידה והצטרפו ילדים נוספים בתחילת שנה, וגם כדי שתוכלי להכין דוגמה לילדים ולא תהיי לחוצה אם אחד יקרה. מוצר שדורש הרכבה, קיפול או צביעה, כדאי לצלם ולתעד את הדוגמה על מנת שתזכרי את תהליך ההרכבה כאשר תגיעי ליצירה זו באמצע השנה. בסיום הקנייה, אספי איתך את דף פירוט המוצרים והניחי אותו במקום נגיש בגן כדי שתוכלי לעיין במהלך השנה ולהיזכר בדברים שקנית. מומלץ לסדר את החגים והעונות בשקיות נפרדות כדי שתוכלי לשלוף הכל בצורה מאורגנת וקלה. שימי לב שהתערוכה מסודרת לפי חודשי השנה, בכדי לעזור לך לעבור על כל מעגל השנה ולהתאבזר בצורה קלה ונוחה מבלי לשכוח שום אירוע בגן. עכשיו, כשהכל מאורגן, את יכולה לנוח או להיות עם הילדים, ובעצם לעשות מה שאת רוצה עם הזמן שהתפנה לך.